כן, מה הנושא? הנושא זה בעיה שהיא עכשיו... דרמטית מאוד. לא. סתם, כן, נו, מה העניין? העניין הוא אזור ים המלח. אוקיי, אני רק אקדים שאנחנו בעצם מנסים להבין מה השכל שיש שם. בדיוק. את רוצה להביא תהליך, ואני מנסה להבין מה השכל, מה אפשר ללמוד מזה, מה זה מלמד אותנו. כן, אז, מה, אז בואי קודם כל, מה אנחנו מנסים לעשות? אנחנו מנסים לקחת תהליך בשמי, okay. אירוע שקורה בעולם, שיש עליו שכל מסוים, ולנסות לראות מה אפשר ללמוד ממנו לגבינו. אוקיי. אוקיי, הבנו? יפה. כן. ואז החיים יהיו פחות משעממים. אז אתה מבין. אוקיי. Okay. שזה פתרון למה ששאלת על איש אמר לך שמשעמם לה. אם אתה מבין, לא משעמם לה. אבל אם אתה מבין את הכל, אז זה לא משעמם. ולכן, למזלי הגדול, אני לא מבין הכל. אבל מצב שני, אני מבין את השורש. אתה צודק, יש שני צדדים במטבע. כן. מה הנושא? הנושא הוא אזור ים המלח. בעצם בתי מלון היום, הם הגיעו למצב שכבר הם בהצפה. זאת אומרת, המיקום של בתי המלון, מיקום את בתי המלון באזור שהוא בעצם בריכה. אנשים לא יודעים, אבל בריכה, קוראים לנו בריכה מספר 5. ובעצם המטרה היא, בכל המדינה, היה בעצם לייבש את, זאת אומרת, לייבש את המקום, כדי שנתבלם את האזור הזה, אזור מסוים, את האזור הזה, שקוראים לו בריכה מספר 5, עשו מבריכה כזאת, ובריכת עידוי בעצם, שבעצם מפעלי ים המלח, בזכות העידוי המוגבר באזור הזה, כמו בריכה ומגודר, בעצם הם יוכלו להפיק שם את כל המינרלים ואת הכל. בואי תנסי רק להתחיל מהמידע החשוב יותר, לפני שאני מספר את זה, כי אני לא, את קודם כל בראש צריך סדר, קודם כל תגידי מה המידע החשוב. אוקיי, לא, מה הנושא, מה הנושא? הנושא הוא שבעצם היום זה עלה לפרק. קודם כל זה בעיה, זה מה זה? כן, זאת בעיה. מה הבעיה? הבעיה היא היום שיש תוך חודש, צריכים להחליט מה לעשות עם בתי המלון האלה. זאת אומרת, או להרוס את כולם, יש שתי בתי מלון ספציפיים שנמצאים? כולם, כל הבתי מלון, כל הזור הבתי מלון. להרוס את כולם, ובעצם להעביר את כולם למקום אחר, בים המלח, לאזור אחר. וכל הדבר הזה טוענים שיכול לקחת... או להביא מכונות מאוד משוכללות, שגם מאות מיליארדים. שיעשו, קוראים לזה, לקצור את המלח. ואז בעצם, כשקוצרים את המלח, אז בעצם הכל יורד, המפלס יורד, ואז... עכשיו בואי נתחיל מההתחלה. זאת אומרת, זאת הבעיה. שנייה, בואי נתחיל מההתחלה, כי בואי נראה מה הבנו בכלל בסיפור. בסדר, אנחנו עושים מובנה. יש מקום נקרא ים המלח, יש בתי מלון ליד ים המלח. עכשיו, היא טוענת שמסיבה כזו או אחרת, זה שהמלונות נמצאים שם, המלונות נמצאים במקום שנקרא אזור 5, אזור X, והמלונות שנמצאים שם, זה מהווה בעיה אקולוגית כלשהי. לא יודע בעיה, משכחי, מהווה בעיה כלשהי, אוקיי? עכשיו יש שתי אופציות, או להעביר את המלונות למקום אחר בים המלח, בסדר? שהקטע הכלכלי עולה. אין לי חכי, אבל עוד להבין את הבעיה, עוד להבין מה הבעיה, חכי, בוא נבין, בוא נבין. אופציה אחת זה להעביר את המלונות, אופציה שנייה זה משהו אחר. עכשיו אני עוד לא הבנתי מה הבעיה בכלל, באמת לא הבנתי מה הבעיה. הבנתי שיש בעיה וצריך או להעביר אותם או להביא משהו של קונטרה. אבל מה הבעיה? שהמלונות שוקים. רגע, אז תסביר לי, רגע. אז יש בעיה שהמלונות שוקים? כן. זאת הבעיה? יהיה לך הציבה של המפעלים שם. לא, זה קשור, זה מה שהסברתי. מה העניין? המלונות שוקים, הם פשוט שוקים. אז יכולת להסביר את כל הסיפור הזה, ואתה פשוט להגיד, תקשיב, המלונות בים המלח שוקים, ולא יודעים להעביר אותם או לשים משהו שלא ישקעו. זה מה הסיפור, אני לא יודעת מה הסיפור. אז זה אתה אומר, אני כן, אני לא יודעת, אני קשה לי להגיע לדבר הזה בלי כל המספרים. אבל הלכנו לתכלית, בסוף, אתם, את אומרת שהבתי המלון על הרצועה עומדים לשקוע, או שיעבירו אותם משם, או שהם ישקעו, או שישימו משהו שהם לא ישקעו. יפה, עכשיו מה את רוצה, עכשיו בוא, מה, אוקיי, עכשיו למה עומדים לשקוע? בוא ננסה להתבונן בזה דוגמה, למה עומדים לשקוע? או שאת רוצה להתבונן, אז רגע, שנייה. זה מה שנקרא הסיפור הבסיסי הראשון. עכשיו את רוצה לנסות להבין אותו, את רוצה לנסות להבין מה שקשור, את הסיבה שהם שוקעים, מה את רוצה להבין? לא, אני רוצה, מה שאני רוצה להבין, מה זה אומר לך לגבי? אפשר להבין. בוא נלך על המבנה הבסיסי הזה. יש לנו מלון. יש לנו מלון שעומד לשקוע, לא משנה, יש לנו משהו שעומד לשקוע, או שתעביר אותו למקום אחר, או שהוא ישקע.
או שתמלא אותו. נכון? עכשיו, איפה ההשתקפות של זה עלייך? אז אנחנו, מה אנחנו מחפשים? אינסטינקטיבית, אם אנחנו רוצים למצוא את הנמשל, מה מחפשים? קודם כל מחפשים מה עומד לשקוע. מה זה נקרא עומד לשקוע? משהו שעומד להיעלם. מה נגיד עומד להיעלם? שמחת החיים. בדוגמה, מה עומד להיעלם? שמחת החיים. כן. עכשיו, נכון? נגיד, בן אדם אומר, עכשיו היה איזה משהו, אין לי מושג מה היה לפני כן, בים המלח, אפשר לבדוק, ואחר כך לראות שזה מקביל. אני מתחייב לך שמה שקרה שם שגרם לגורם למלונות שהשקיעו, זה מקביל לתהליך שהשמחת חיים שלך נגיד יורדת. מקביל, תבדיקי, תראי את זה מקביל. עכשיו, נראית, השמחת חיים עומדת לרדת. עכשיו יש לך dead end. או שאתה מאבד את השמחת חיים שלך, אם אתה לא מטפל בזה תוך חודש, אתה מאבד את השמחת חיים, לדוגמה. אז לא, חודש, חודשיים, בסדר? עכשיו. אז או שאתה לוקח את הצורך, הרי מלון זה צורך, או שאתה לוקח את הצורך הזה וממלא אותו במקום אחר, או שאתה ממלא משהו שהוא לא ישקע. או שאתה הורס אותו, ובכלל מעביר אותו למקום אחר. זה מה שאמרתי. הורס. או שתיקח את הצורך, יש מה זה בבית מלון, בית מלון זה צורך. או שאתה אומר, אני לוקח את הבית מלון הזה, ואני את הצורך לכך שיהיה מלון אליי במלח, אני אעשה אותו במקום אחר, אעשה אותו 100 מטר יותר רחוק. אופציה אחת זה את אותו צורך למלא בצורה אחרת. זה לא סותר את מה שאמרת בהתחלה? עוד לא סותר כלום, אני מנסה להגיע. אני עוד לא אמרתי שום אמירה, עוד לא אמרתי מה אני חושב. בסדר? אני מבחינתי חושב שאני לא יודע. סתם, אני עוד לא מנסה להבין את ההקבלה. זה יותר מורכב, כי זה לא בגלל... רגע, חכי, חכי. לא התכוונתי שאתה סותר את מה שאתה... אוקיי, סותר בקונספט? כן, דיברת קודם על תהליך שאם אתה חווה בעיה או חווה איזשהו... זה יכול להיות שזה סותר, אני כרגע... אז קודם כל אתה מבין, אתה לא מנסה להגיע לפתור את הבעיה, אלא להבין. אז קודם כל צריך לנסות אולי להבין מה ש... למה זה שוקע? לא, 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 לא. מה שוקע, לא? נכון, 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 שנייה, נכון. אני יכול... שנייה. את אומרת, למה כרגע אנחנו מנסים לבדוק כבר על החלק של להעביר, אם עוד לבנו את הבא, למה להעביר? אני בודקת את המדינה את מה שאתה נזמרת קודם. אנחנו כרגע מנסים לפתור, כרגע מנסים לפתור בעיה. מה הבעיה שאנחנו מנסים לפתור? אנחנו מנסים לקחת תהליך גשמי ולמצוא את האנלוגיה הפנימית שלו. זאת הבעיה שאני מנסה לפתור. ברגע שהיא סיפרה לי שיש בתי מלון שעומדים לשקוע, או שמעבירים אותם, או שמעבירים איזה חומר שיגרום להם לא לשקוע, היא עכשיו יש לנו, והיא שואלת, מה הנמשל של זה? זה עצמו מספיק מידע כדי, זה תהליך שיש בו מספיק מידע כדי לנסות למצוא את הנמשל שלו. נכון, שאחר כך אני יכול להגיד לו, בוא נבדוק למה זה עומד לשקוע ולנסה למצוא אנלוגיות נוספות. אני כרגע בסך הכל מנסה לראות מה המקביל, מה הבן אדם יכול ללמוד מכך שהוא שומע דיון על הנושא של להעביר את המלונות או לא. אז קודם כל בוא ננסה למצוא, אחר כך נראה בעד להעביר, לא להעביר. קודם כל בוא ננסה, ואם היית אלוהים היית יכול לעשות הכל, סתם, אם היית אלוהים היית מרוצה, לא היית צריך לעשות שום דבר. עכשיו, אנחנו מנסים להבין את העניין. אז יש משהו שעומד לשקוע וצריך להעביר אותו. עכשיו, מה זה מלון? בית מלון הכוונה צורך תיירותי, צורך כלשהו. עכשיו, יש צורך שאתה ממלא אותו בצורה כלשהי. יש צורך לכך שאנשים יוכלו ללכת לים המלח, ואתה ממלא אותו בצורה של בית מלון. עכשיו, הצורך הזה כרגע... צורת מילוי הצורך הגיעה למצב שאי אפשר להמשיך למלא את הצורך בצורה הזאת. הצורך, המלון הוא פונקציה, הוא פתרון לבעיה אחרת. אתה אפשר. רוצה... שנייה, אתה לא בונה חדת כי דרך ההבנה של זה אני מוצאים אחר כך את הנמשל. יש לך צורך. למה יש בתי מלון בים המלח? כדי שאנשים יהיה להם קרוב לגשת לים המלח. אבל הצורך הזה אתה פותר על ידי מלון על ים המלח. אבל אתה גילית שאם תמשיך לפתור את הצורך הזה באמצעות הפתרון הזה, אתה לא יהיה לך לא את הפתרון ולא את זה ולא את זה ולא את זה, יפה. וזה כמו בן אדם יש לו איזה בעיה נפשית, והוא תמיד פותר את זה באמצעות איזה פתרון זול. ואז אתה מגלה שאם אתה תמשיך לפתור את זה בצורה הזאת, בסוף לא יישאר לך כלום, בסוף הכל, לא תוכל בסוף לספק שום דבר. הלך על הפרויקט לגמרי. ולכן עכשיו יש לנו שתי אופציות. אופציה אחת אומרת, תנסה למלא את הצורך במקום אחר, תחליף נפרדות. סוג שלך, אפשר לעשות מכל מיני היבטים, אני מביא היבט. אופציה אחת אומרת, תקשיב, אתה לא מצליח לעשות את המלון פה, תעשה אותו שם. אופציה שנייה אומרת, בוא נפתור את הבעיה מהיסוד. בוא נעשה את זה בצורה כזאת, שלא נצטרך כל פעם להעביר את הבתי מלון.
וזה הצורה שיש... למרות שלשניהם יש עלות, למה? כי אם מלכתחילה היו בונים את זה במקום הראוי, אז לא צריך להעביר אותו עכשיו. זאת אומרת, אם מלכתחילה היית מרגיל את עצמך שכשיש לך בעיה פנימית אתה מראש הולך לפתרון הפנימי, אז לא היית מסתבך אחר כך. אבל בגלל שמלכתחילה התמכרת לאיזשהו גאון, איך הוא בן אדם נגיד מהשם, אוקיי? ולמה הוא מהשם? כדי לפתור בעיה רגשית. עכשיו, אז עכשיו הוא קולט שאם הוא ימשיך להשם, אז לא תהיה לו יותר בעיה רגשית, כי הוא לא יחיה. אם אני אמשיך להשן, אז לא אצטרך לפתור את הבעיה הרגשית, כי לא יהיה צבא של מי לפתור. אז עכשיו יש לך שתי אפשרויות. או למצוא פתרון אחר. עכשיו, איך כל הבעיה התחילה? כי מלכתחילה לא פתרת את זה בצורה הנכונה. אם מראש היית בונה אותו יותר רחוק, או במקום הראוי לו, כפי מקומו, אז לא הייתה בעיה. אבל מלכתחילה זיגזגת, אמרת, זו, אין לי כוח, נו, בוא נעשן. עכשיו כבר התמכרת, כבר יש מלון, כבר בנוי קומות. עכשיו, אתה עוד צריך להחליב הכל, עוד צריך... עוד צריך לזה. לשניהם יש עלויות. לשניהם יש עלויות, נכון, נכון. לשניהם יש עלויות, ואז מה שאני שואלת... עכשיו, שעד כאן הבנת את הנמשל. כן. הבנו, עכשיו, מה המשמעות של למלא? מה הם עושים? מה האופציה של... להעביר מלון אני מבין. מה האופציה של למלא? לא למלא. מה הם עושים? לקצור את הדשא. את הדשא. קוראים לזה כמו דשא שקוצרים, לקצור את המלח. כי ברגע שאתה קוצר את המלח, אז המים שוקעים, זה לא הופך להיות... הרי, המים עולה, המלח עולה, ואז המים המפלס עולה. יש מלח, יש התאדות, ואז המלח גודל, זאת אומרת, הוא מצטבר בקרקע, ואז המפלס עולה. עכשיו, אם תקצור, אז המים יגדו. וכל פעם אתה צריך לקצור, פשוט כל פעם לקצור דשא. סיפור רציני. אז יפה, זה גם לא... אבל זה גם לא פתרון קבוע. אז זה פתרון לעוד 10 שנים, 20 שנה, זה גם הפתרון קבוע. למה? כל הזמן אתה צריך לקצור. זה תהליך. לקצור קבוע, לא, אז מה עשית? לקצור קבוע, אפילו. אבל אם אתה מעביר אותו 100 מטר שמאלה, אתה שכח מה... לא, אז מה היתרונים? שזה 20 שנה, גם שם יצא לדעת את הבעיה, כי אז שם יבצר המצב. השאלה, מה אתה מזור? אני יודע. יפה, אז זה אותה עלות. לא, אני הבנתי מה שהיא אמרה. מה היא אמרה? היא אמרה כזה דבר. בוא נתבונן על זה וננסה למצוא את האנלוגים, אוקיי? היא אמרה כזה דבר. אנחנו דבר כל מעניין, לא רק זה, גם יש עוד דברים מעניינים בדרך כלל. אבל איך מעבירים בית מלון 100 מטר שמאלה? שוברים ועושים אחד חדש. ועושים אחד. שוברים. ואז יש עלויות בזה שלא יהיה תיירות, יש פה הרבה דברים, שבעצם, אם כך או כך, זה עלות של מדינה שלנו. ומה הבעיה פשוט לשפוך חול? אז זה לא, זה הופך להיות, מה זאת אומרת, בתוך הים? כן, תגדיל את החוף. אז זה מה שעושים, אז מה קורה? הוא בלון שעושה את זה, ואז כבר התיירים לא באים לשם, כי אתה לא רואה ברוב שיש חול, אתה לא מתייר. לא, זה לא נכון, אז בין, לא, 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 זה גם אם זה יהיה רחוק. לא, לא, אבל אתה גם לא, אוקיי, אבל אתה קודם כל מכער את הדבר הזה, זה לא פתרון, זה לא, זה עדיין לא. למה לא? כי נוצרים שם, אני אגיד לך למה, כי נוצרים שם, אם תשפוך חול, יש מה שנקרא בוללים, אז... אתה מבין, יש שם תהליך שיכול לגרום לבוללים. זאת אומרת, זה לא פתרון. זה או זה או זה, כאילו, מבחינת זה. זה כמו אם תנסה...